בספר שמות בפרשת יתרו מתאר שם את בעצם מיסוד מערכת המשפט בעם ישראל. המכנה המשותף, יעילות, כמו שנאמר בספר שמות, ואתן אותם ראשיהם עליכם, שרי אלפים, שרי מאות, שרי 50 ושרי עשרות. אז שם הוא ידע לעשות את ההיררכיה הזו, הוא ידע להוריד את העומס מראשו של משה, היות והוא דן, הוא שפט מהבוקר ועד הלילה. יתרו הציע לו לשפוט רק דברים מהותיים. תראו, אנחנו רוצים להוריד את העומס מכותלי בתי המשפט, מהשופטים, על מנת שהשופטים יתעסקו במהות, בעניינים משפטיים גרידא, ולא יתעסקו בכל מיני עניינים של ליקויי בנייה, שבית המשפט עמוס מהתביעות האלה. וזה בעצם נעשה אז. יתרו כבר הציע את ההצעה הזו. במקרא ישנה פרשה מאוד מעניינת, פרשת פנחס. ישנם שם סיפור מאוד מעניין, שבנות צופלח, היו לו 5 בנות. ולא היו לו בנים. ואתם יודעים שהדין בעצם היה, ברגע שהאבא נפטר, הירושה הייתה עוברת לא לבנות, לבן. אבל אם לא היה לו בן, לדוד, לדוד, לאח. ומכאן בעצם אנחנו רואים שלאחר, כפי שאמרתי, שבעצם אנחנו הורדנו ממשה את כל המעמסות והשארנו לו לדון רק בסכסוכים מהותיים. וכאן בעצם משה עושה כאן מהפכה. הוא מוציא הלכה מעניינת. היה לו זמן עכשיו. ככה אני רוצה שהשופטים בבתי משפט לא יתעסקו בזוטות, אלא יתעסקו בעיקר. וזה בעצם הסינתזה שמאז להיום.